מרקטינג ואובדן של מקומות עבודה. כנראה שיהיו למהלך הזה גם מחירים כבדים, כמו שאמרנו, הצונאמי בדרך, איך נערכים כאן ומה עושים מול הנחשול האדיר הזה. כתבה של רעות ברזילי. במזגן, בחיצת כפתור דרך ענקית הקניות ברשת אמזון. הנינג'ה שלנו היא מאמזון, שהיא באמת במחיר מעולה מעולה מעולה. הבקבוקי שתייה שלנו מאמזון, הטיגן של אריאל מאמזון, המשקפי שמש שלה מאמזון, הסנדלים שלה מאמזון. זה ממשיך, אני מבינה. כן, זה הרבה מאוד. ערכת ניקיון, הטרולי שלה. הטרולי. והיא גם עלתה משמעותית יותר זולי, עולה משהו כמו 120 שקל באמזון, ובארץ המחיר שלה הוא בערך פי שתיים. מה מקור המשיכה? כמובן שהמחירים מאוד מאוד טובים, אז אתה קצת מתרגל לקנות במחירים שהם יותר כיפים לארנק שלך. יש להם פשוט שירות לקוחות מעולה. את לא רק צרכנית, אלא גם את מנהלת קהילה של צרכנים. עד כמה יש ביקוש לאמזון בישראל? הישראלים כבשו את האמזון בסערה. הם חיבקו אותה ממש. אלה החבילות של אתמול, אלה החבילות של היום, ומי יודע מה יביא לנו מחר. כן, אם חשבתם שרעות מכורה לקניות או יוצאת דופן, כדאי שתראו מה קורה בארצות הברית. ליה, הגיעו המתנות! כמו כל האמריקאים, גם עבור דורון שחי כבר 14 שנה בניו יורק, אמזון היא חלק בלתי נפרד משגרת החיים. בוקי שתייה, יין, מיונז, טחינה, חריף, כל הדברים האלה אנחנו בדרך כלל מזמינים לאמזון. כמעט כל מה שאני רואה פה, אם זה חיתולים, ואם זה מגרונים, ואם זה כלי ניקוי, אשתי אומרת שאני לא יודעת איך את יכולה להתקיים בלי אמזון. עד כדי כך. עד כדי כך, כן. הביגוד של הבגדים שאנחנו מזמינים באמזון, תחתונים. כמה זמן זה מגיע? אז זה הנקודה, כל מה שאנחנו מזמינים הוא מגיע באופן מיידי. אז אם אני צריך משהו שיגיע מחר, אני פשוט מזמין אותו היום, הוא מגיע מחר. Amazon Prime Day officially underway today. Amazon Prime Day now underway, ushering in a slew of delectable deals. ברחבי העולם כבר מזמן התמכרו לאמזון, בשבוע שעבר נחגג הפריים דיי, יום הקניות השנתי של החברה, ובו נהנים הצרכנים מ-48 שעות של מבצעים גדולים והנחות. הבחירות היו חסרות תקדים, מעל 175 מיליון מוצרים שנרכשו בסכום של 7 מיליארד דולר, ואמזון הוכיחה שוב את כוחה העצום. I'm Jeff Bezos. And what is your claim to fame? I'm the founder of Amazon.com. Where did you get an idea for Amazon.com? Well, 3 years ago, when I came across this startling statistic that web usage was growing at 2,300% a year, so I decided I would try and find a business plan that made sense in the context of that growth. 25 שנה עברו מאז שג'ף בזוס הקים את חברת אמזון. מה שהתחיל כחנות אינטרנטית למכירת ספרים, הפך עם הזמן לאימפריה. היום אמזון היא החנות הדיגיטלית הגדולה ביותר בעולם, עם שווי שוק של 964 מיליארד דולר. יש לה 300 מיליון לקוחות שמסורים בחמש יבשות, שרוכשים מוצרים כמו מזון, ביגוד, אלקטרוניקה ומה לא. הלקוחות מרוצים, העובדים פחות. בשבוע שעבר בכל רחבי העולם הפגינו עובדי אמזון במחאה על שכר המינימום שמקבלים ותנאי ההעסקה הקשים, כמו עמידה בזמנים וביעדים לא הגיוניים. והטענות כלפי החברה לא נגמרות כאן. הסרט העולם על פי אמזון שישודר בחודש הבא בהוט 8 מנסה לתאר איך אמזון הפכה למפלצת שבולעת הכל. Amazon essentially controls the marketplace. It's like this invisible force. They're slowly taking over everything and yet not being so visible that people become alarmed. Amazon looks like a monopoly, trades like a monopoly, makes money like a monopoly. Amazon is
is growing so rapidly, they are creating a lot of jobs, but as they grow, they're destroying a lot of jobs. על פי הערכות שונות, בעשור האחרון הסגרו 85,000 עסקים קטנים בארצות הברית, בעיקר בגלל אמזון, וזה לא נגמר שם. בעיר סיאטל, שם ממוקם המטה המרכזי של אמזון, נוצרה בעיה חמורה עוד יותר. בשמונה השנים האחרונות הגיעו לעיר 40,000 מנהלים מרחבי העולם, רובם צעירים שמרוויחים משכורות נאות, ועבורם גם נבנו מגדלי יוקרה. שכר הדירה בעיר עולה מדי שנה, וכך גם אוכלוסיית דרי הרחוב שלא יכולים יותר לעמוד בגובה דמי השכירות. Our choice, really, is you're forced into some things in life where you have to do them. And you raised it to 1,200, and you want to go to 1,500, there's no way. You're probably the biggest rock creator of recent times. At the same time, you're aggressively criticized by unions and by media. How do you deal with these accusations? If you're going to do anything new or innovative, you have to be willing to be misunderstood. If you can't afford to be misunderstood, then for goodness sake, don't do anything new or innovative. ב-2013 חברת אמזון הגיעה גם להודו ולא במקרה. בשנים האחרונות 200 מיליון הודים הצטרפו למעמד הביניים. מספר המשתמשים והצרכנים ברשת גדל משמעותית. אבל אנשי העסקים ההודים לא עשו חיים קלים לשחקן החדש שמאיים להם על הפרנסה. גם הממשלה מנסה למנוע את השתלטות אמזון על השוק ההודי, ובזוס, הוא הבין שעליו להתחיל לשחק את המשחק הדיפלומטי. נכון להיום אמזון מפסידה הרבה כסף בהודו, אבל גם זה חלק מהאסטרטגיה של בזוס. יש לו גב כלכלי עצום, המניות רק עולות, תוך שבעלי העסקים המקומיים יאבדו את הכוח שהיה להם. אז אמזון תוכל להשתלט גם על ההודים. I don't think Amazon has any other competitor that could potentially challenge it. I think the only thing that could stop Amazon today would be government intervention. The Commission has today adopted a decision that Amazon's tax benefits are illegal under EU state aid rules. Amazon now has to repay the tax benefit worth around 250 million euros plus interest. באירופה ובארצות הברית הבינו כנראה מאוחר מדי שצריך להשתלט ומהר על חברת הענק. הנשיא טראמפ תקף בטוויטר את התנהלות החברה ואמר שאינה משלמת מספיק מיסים ושאלפים נשארים מחוסרי עבודה. ובאיחוד האירופי פתחו בשבוע שעבר בחקירה כנגד אמזון בחשד שאינה עומדת בכללי התחרות של האיחוד. ענקית קניות האונליין אמזון בדרך לישראל, מטעם רשתות האופנה כאן והקניונים בלחץ. לפני כמה חודשים החליטה אמזון להתניע את כניסתה לשוק בישראל. נכון, כבר לפני שנתיים שכרה חברה 11 קומות משרדים בתל אביב, אבל עכשיו מדובר בעליית מדרגה משמעותית. מטרת ההדרכה היום זה להכיר לכם את העולם של אמזון, ואנחנו בתחילתה של מהפכה ענקית. כלומר, ידברו עליה עוד עשרות שנים קדימה. השקת הגרסה הישראלית של אמזון נקבעה לחודש ספטמבר, וחלק מהסוחרים הישראלים כבר הצטרפו לענקית הקניות ונערכים לפתיחת חנות דיגיטלית בסטנדרטים אחרים. מהרגע שההודעה מגיעה, יש לנו עד 24 שעות לענות אליה. העסק אמור לשלח את כל הדברים בעצמו, תוך עמידה בסטנדרטים של אמזון, שזה לכל היותר 5 ימי עסקים. תוך 5 ימי עסקים. אז כן, במידה והוא חורג מהסוג של נקודה שחורה בחשבון. 3 נקודות שחורות, והספק הזה כבר לא מקובע. אמזון למעשה מחדירה לישראל את הסטנדרט האמריקאי, את האמזון way of life, שלקוח יוכל להיכנס לאמזון, לקבל את ה-look and feel של אמזון ולקנות איזה מוצר שהוא רוצה תחת פלטפורמה אחת, עסקים שיקפצו על הרכבת וידעו לפתוח חנות באמזון בצורה נכונה וחכמה, יכולים לחשוף את המוצרים שלהם לפי 10 מהלקוחות שכיום הם מוכנים. בוקר, בנות.
בשלב הזה ניתן רק לנחש עד כמה אמזון תשנה את חוקי המשחק בישראל. ועם זאת, מרגע ההודעה הדרמטית של החברה על כניסתה לארץ, מניות חברות הקניונים צנחו. להגיד לך שאני לא מודאג ולא חושב שצריך לעשות מהלכים, ברור שצריך לעשות. צריך להתקדם ולהרחיב את התמיל לדברים אחרים. יש פה לא מעט חוויית קנייה וגם חוויית בילוי. מי שלא יחשוב אחרת ויעשה אותם שונה ממה שהיה בעבר, יכול להיות שהוא ידח, יכול להיות שהוא ילך אחורה. היו פרסומים של אמרים שאמרו שאמזון בהתחלה להנהיגה מחירים תורפניים כדי פשוט לחסל עסקים, ולאחר שהיא חיסלה אותם, העלתה את המחיר. צריך להבין מה התוצאות כאן. השלב הזה כשאמזון נכנסת, זה גורם נזק היום למגזר גדול עסקי בישראל, כי זה מצטרף כבר לתנאי הנחיתות בתחרות שיש להם, במסגרים, אין חוכמות כאן. בוא מדבר בעסקים פרטיים שאף אחד לא חושב עליהם. כניסה של אמזון לישראל, בסוף, זה טוב לצרכן. בראייה אישית, אינדיבידואלית, אגואיסטית, יכול להיות שיש את היתרון המיידי. אבל אם אנחנו מסתכלים פה על דוגמה יותר דרמטית, ילד קונה באמזון נפלא, הוא שמח. אבא שלו איבד את מקום העבודה. הוא שמח? אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים חומות שיגנו על עצמנו, עלינו מפני הקדמה, כי אנחנו מפחדים מהקדמה. אני חושבת שכניסתה של אמזון תיצור טלטלה משמעותית בשוק הקמעונאות. אני חושבת שהגיע העת שתהיה טלטלה כזאת. אם היא תנצח רק מכיוון שהיא מנצלת את הכוח שלה לרעה ודוחקת את המתחרים החוצה, זה יהיה פסול בעינינו. אם אמזון תעיז להפר את החובות שלה על פי דיני מדינת ישראל, אנחנו נהיה שם בעין פתוחה ובאסרטיביות רבה ונטפל בעניין. חדירתה של אמזון לישראל היא בלתי נמנעת. עולם הקניות הדיגיטלי מתרחב ומביא איתו תחרות והורדות מחירים. עכשיו נשאר לקוות שבישראל יצליחו להשתלט על כוחה העצום של אימפריית אמזון. רגע לפני שהיא בולעת גם אותנו. אתה צריך עוד משהו אם אני כבר סוגרת צהל? תודה ליונה לייבסון שסייע בהכנת הכתבה.